סבבה. ריקורדים? כן. מקליט אותנו. עכשיו שרונדרין... רון! בוא הנה אתה. תהיה בפוקוס. תציג את עצמך, יאללה. רונדרין, פרופיל גרינביץ', ניסיון ראשון, בוא ניתן בראש. נשתמש לך במגנזיה. כן, שלי זה הלסקות שלך מגנזיה? וול בול של 20. רון! בוא, תשאר בפריים אתה, בוא. 20. 10. צילמתי את ה-20, כן. 20. 10. 10. 10. 5. 1. 2 וחצי. 1. 2 וחצי. 5. 10. 10. סבבה. כונן חדירה. פה. כן. זהו, חיים שתי המכונה ומחוברת. יניב, בוא תראה רגע שזה סבבה. תראה ששנייה זה סבבה. אתה לא מפספס אותו. הוא עושה על הוולבול ההוא. רון, עשית מצב טיסה? כן. זה על הוולבול. שם הוא עושה. אני מפעיל את הסטופר, ברגע שהוא אומר... רון, אתה במצב טיסה, נכון? זה סבבה, נכון? איך אני אבדוק לך? אתה בריקורדינג, אחי, אני לא נוגע בזה. כן, זה טיסה. סבבה. כן, רואים. כן, לא נוגע. סגור. מכונה מחוברת? מכונה מחוברת. רון, גב לוולבול. גב לוולבול. רגע. אתה איתי. לא משנה מה אומרים לך, רק אני. אתם איתי, מתי שאני אומר לכם. תגיעים שניכם 3, 2, 1, 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צא לדרך! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד 5, 4,
3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 2, 1. יופי. תמשיך מעולה. קדימה רון. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יופי רון, אתה מעולה. 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 2, 1. יופי. קח אוויר, דקה 25. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 17, רון. 9, 10, 2, 1. טוב. רון, תנשום, תנשום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. יופי, תוריד. רגוע רון, 3-0-5. אתה מעולה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. מצוין. קדימה רון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 2, 1. טוב. יפה, רון. 4, 17. אתה מעולה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יפה מאוד. הלאה, 6. עוד 3. קדימה. 1, 2, 3. עוד עוברת. 1, 2, 3, 4, 5, 6. מצוין. כנס תשים לסיריות. תשים לסיריות. ושתיהם. 1, 2, 3, 4. עוד עשיריות. 4, 5. זריז, סגור. על ארון, 5, 20.
שמת סוגר? יפה. סע. על הראש. 5:40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יופי. עוד 4 דקות, מעולה. 10, 11, 12. יופי. קדימה רון. 1, 2, 3, 4, מעולה. 5, 6, 7, 8. 9, הלאה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, יופי, הלאה. היידה רון, 3 דקות. 3 דקות. יאללה, ברור, מה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. על הרון. קדימה רון, 7.5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. רון, 2, 10, קדימה. סיים את החמישי הזה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. רון, דקה 50. הלאה רון, אתה בקצב. 9, 10, 1, 2, קדימה. יאללה, רון, דקה 40. יאללה רון, 1, 2, תהיה מורכז. 3, 4, 5, דקה ורבע. 6, 7, 8, 50 שניות. 9, עלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. היידה רון. רון, 35 שניות. 35 שניות. חצי דקה רון. קדימה, 1, 2, 3, מדהים. 4, 5, 6, 20 שניות. 7, 8, 9, 10, 5, 10 שניות. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, מה? טוב, כל הכבוד רון. יפה מאוד. 5 ו-15 וולבר. אתה תיכנס פה. אתה פה, יאנה שם.
ויאללה. קח אוויר, אחי, עברו 40 שניות, רגוע. כן, שים. יניב, אפשר לעזור לו? שב רגע. רגע, בוא. היי, צריך עזרה? אנחנו דקה 40 בפנים. אמא שלי לו נחתה ויצא. ברור, הוא לא ממהרים, לא, עשיתי יותר, עשיתי 70, 80, 90, 100. דקה 70 היה קל. אבל אמרת שנחת איזה 3 דקות? כן, אין מה נוער. דקה 3 דקות, תשמע, מכל ה8 הזה אתה גוזר 5 דקות עבודה. ואז כל דקה כניסה גם. כן, אתה כבר יכול, שטויות. ובמה, ב-20 זה חוזר, עושים את החפירה? ב-18, בגלל זה אין לך זמן. בגלל זה אתה הנחת דקה, אז בין 17 ל-18, עדיף שייכנס מנוחה. אתה מבין? אנחנו 2 דקות ברבע. עברת קשה. לא, קשה עוד לפניו. לא, זה אחר, האמת שמי שחודר טוב אין לו בעיה. ופה צריך להיכנס רגוע. רון, תנשום, תהיה מרוכז. בוא נוציא אותו מהריכוז. נראה לך, אני רוצה שיצליח, שיהיה מעניין. מה אני אעשה בארץ בלעדיו? שיהיה מעניין קצת. שיהיה לך מי לעמוד. את הוולבול של סיבוב 6? כן, המזדיין שעושה אומן קצת ששבועיים לא יתאמן בעבר. זה המזדיין הזה, אבל בא לי לירוק לו לתוך הפנים. בא לי לירוק לו לתוך העין. הבעיה אתה משחק אותה אחת כואבת כזאת? מה זה אחת כואבת? שאמא שלו תרגיש את הכאב בלב. זה אשכרה בזה. אבל זה רון, אחי. יכול לבוא אחרי שבועיים לעשות ביד. זהו. אנחנו חושבים על זה, כואב לנו, נצליח. הוא בא עושה. יאללה רון, תן כניסה. נשאר את הוולבול. הוא ישב על הוולבול. בסדר, לא. יאללה, כניסה ראשונה. לא יודע, אין לי מושג. הרבה זמן. הרבה לפני הצבא אני זוכר. רגע, לא דבר. איי. זה עלה. הוא לא יתאושש. אם הוא שוכב ככה, עברו 3 דקות, 45 אחרי, הוא עוד לא יתאושש מזה. ידע מולה. אני, היא, הוא, עוד אחד, ברק, יש איזה 4. נהג לעשות עוד 4. אבל חכה, גם... יפה, רון, רגוע. שב! יופי. עזוב תמוד. תנוע. כמה? לא יודע. בוא נשתפר. צריך להיות מצוינים. רון, אנחנו בתוך הדקה 15, יש לך 2:45. יאללה רון!
הלאה רון, חזק, תרים את זה, זה שלך. טוב! יש לך. תתרכז, יש לך עוד 2 דקות. רון, יש לך עוד 1.5 דקות, אתה צריך להתאושש לחדירה. יאללה. יאללה, חזק. יש לך פחות מדקה וחצי. קדימה רון. היידה, היידה. כנס עוד אחד זריז, יאללה, אין לך זמן. רון, 50 שניות. 50 שניות. קדימה, רון, קדימה, עוד אחד. עשרים 20 שניות. כן, לא דבר בי. לא רואים פה את הדבר בי. זה עובד. פשוט אני לא יודעת, לא צריך שיראו את הצד של הברבי? אני אעביר אותו. לא, לדעתי לשם צריך להעביר אותו. שיראו את הקורסים, שיראו שהחזה נופל. זהו. אחרי יאנו אני אעשה, ירד הלחץ פשוט. ואז אני וטל נעשה, וזהו. ואז אני אעשה נרגע. רון, אנחנו עוד 1:50, קדימה. יאללה, 10 קלוריות. טוב מאוד. 1:30, רון.
אין דבר. ברור שאני יודע לך. תעשי את זה פעם אחרונה. תבלעי את זה פעם אחרונה וזהו. פעם אחרונה תבלעי את זה וזהו. אני מכירה את זה בשנה הבאה, אני עושה את זה עוד פעם. יהיה בסדר עד שנה הבאה. רון, דקה 10. יש כאן גמר באוקטובר. פול אחי, פול! יאללה, חזק. 1 2 3 שים לב לרגליים 4 5 שתי רגליים מתנקות? 6 7 8 קדימה רון 9 אלוף חצי דקה 9 10 עלה 10 11 12 13 ו10 שניות 14 עלה תקפוץ יותר מהר קפוץ רון תקפוץ הפסדת חזרה צא תאפס את המכשיר צא לדרך יאללה רון הזמן עובר בשלב הזה אתה מדבר עם אלוהים, אחי. כן אבל חבל ליפול על הדברים האלה אחי הנה עוד חזרה לך זה 14 חזרה אחת זמן לך. אתה תלמד, אתה מבין? אתה תלמד מהטעויות של כולם, שהגיע הזמן שלך תבין 13 במקום 14, הוא עשה את ה-14, הוא לא קפץ רון, משיכות חזקות, יאללה בויה צודק, בטומורו עשיתי אותו דבר. אני הייתי 16, 17 ואני עשינו כל הרצאה, אז תסתכלו על הזמן שלקח לי בסט הראשון. אז הייתי אמור להיות 17, אז הייתי 16. אם הייתי עושה דמבל סט שלך, הייתי 17. אבל תבין שלפעמים אתה נשרף בחלק הסט הראשון לשנים הסט. זה הייתה הבעיה כמה עוד? 15 וולט אז לא עלה הוא שם הורידו את כל הממוצע כמה אתה? 100 לא. כמעט סיימתי 15 125 זה יותר משווה על המצב. לא יודע, אני יכולתי לשפר את זה, אבל... יאללה רון, 2 דקות 10 2 דקות קדימה רון, תגביר, תעלה ל-1000 דקה 40 לא שיש לו את האירוי, זה מחוץ לפה. כן, לפחות יש לו משהו ללעוס הוא לא שם את זה אופי לא שם את זה אופה. כן עוזר לה. כן, זה עוזר, זה מסיח אותו עוזר פסיכולוגי. כן רון, יש לך עוד דקה ו20 אתה צריך להתחיל לרדת לברפי יאללה, יש לך עוד המון קלוריות תתחיל להגביר קדימה נראה שאני יכול יותר גרוע. בסדר, תלמד קדימה רון, 8 קלוריות דקה אחרונה זה הכל לפעמים, אפילו בראש היה... דווקא לא, לי? כל מה שחרר על האחרים אתה אוהב. ועשיתי את כל מה שאף אחד לא אוהב לעשות תחשוב על זה 45 שניות רון 40 שניות מה 40? זה גם וחצי, לא? לא, ב-26 רון, חצי דקה, פול רון 1
2, 3, 4, 15 שניות. 5, קפוץ. 6, 10 שניות, אתה צריך לחפש את המכונה. 7, 5 שניות. 8, זמן, 7 למכונה. 7 למכונה. 7 למכונה, אורון, זה לא נחשב, עשית 8. תאפס אותה. שב, תאפס אותה. כנס, צא, אחרון. all out, רון. צא. זה 21. זה 13. 13 ו-8. מספר 2. קדימה, רון. רון, זה האחרון שלך, תן מה שיש לך. רון, תהיה בפוקוס, תנשום עמוק. מעולה, זה טוב. שחררו את הלחץ, זה טוב, זה טוב. הבאים ייכנסו פה. סבבה, אין בעיה. לא צריך לצאת 2 שנים לדבר, אתה יודע. אני אשתדל להגיע לזה. אנחנו רוצים את המכונה, לאט לאט, בסדר? יש לנו עוד 3 דקות, הוא יצלם, אנחנו נסיים לצלם וזהו. בסדר? אני לא יודעת, אבל למה עושים? תכף נסיים, וזהו. הוא עצר. הוא עצר, היה שהוא לא משחרר. זה עוזר לו, זה עוזר לו. זה עוזר. שתי דקות, רון! יותר חזק. הוא על 400? 859. הוא סיים 450 מטר. בוא. אדיגה, וואו. ושלמון נעצר לו. יאללה, עוד 1.5 דקות, רון, תן הכל, אחי. תן הכל, תכין את הקצב, רון, זהו, זה הסוף. שמונה. 13 ו-8, 21. חוץ מהראשון שהיה נפת, שם נגמר. יאללה. זהו. כן, יחי. עוד דקה בעצם. תחזרי את המוד שלך. אז יאללה, תכניסי פנימה, יאללה. דקה אחרונה, רון, דקה אחרונה. תזיזי מוטות, פלטות, תעיפי הכל הצידה. תכיני לך מה שאת צריכה, מה שלא תעיפי. עוד 35 שניות. 30 שניות, יאללה, חזק. זהו. פול, רון, 25 שניות. הלאה, רון, 20 שניות. 1, 2, 3, 4, יאללה, 10 5, שניות. 7 שניות. 5 שניות. 3, 2, 1, זמן. זהו. יפה מאוד. זהו. 90 קילו. עוד אותו דבר. על המון. זה עם הגבל. הוא לא חשב על יומי. אתה רוצה שנראה את המוד שלו או שזהו? כן. בוא נראה את המוד שלו. יש לנו פה 5. 10. 10. 20. עוד 10. עוד 10.
עוד 10. ועוד 10. לי. עוד 20. פה. עוד שני. יאללה. יש לנו פה 5. 20, יש לנו 5. 10. 10. עוד 10. כן. ועוד 10. יאללה, סלמתק. כל הכבוד לרון. כל הכבוד. בן זונה חזק, תגיד לי, מה אתה עשוי? בן זונה, לא התאמנת חודש.